ויהי בימי אחשוורוש, הוא אחשוורוש המולך מהוד וברד כוש, 27 ומאה מדינה. בימים ההם כשבט המלך אחשוורוש על כיסא מלכותו, אשר בשושן הבירה. בשנת 3 למולכו עשה משתה לכל שריו ועבדיו, אל פרס ומדי הפרטמים ושרי המדינות לפניו. בהראותו את מושר כבוד מלכותו ואת עיקר תפארת גדולתו ימים רבים 80 יום. ובמלאת הימים האלה עשה המלך לכל העם הנמצאים בשושן הבירה, למגדול ועד קטן, משתה 7 ימים בחצר גינת ביתן המלך. חור כרפס ותכלת אחוז בחבלי בוץ וארגמן, על גלילי כסף ועמודי 6 מיטות זהב בכסף, על רצפת בהת ושש ודר וסוחרת, והשקות בכלי זהב וכלים מכלים שונים, ואין מלכות רב כיד המלך. והשתיה חדת אין אונס, כי כן ייסד המלך על כל רב ביתו, לעשות כרצון איש ואיש. גם ושתי המלכה עשתה משתה נשים בית המלכות, אשר למלך אחשוורוש. ביום השביעי כתוב להם המלך ביין, אמר למומן בזיתה חרבונה בגתה והבגתה זיתה וחרקס שימת הסריסים, המשרתים את פני המלך אחשוורוש. להביא את ושתי המלכה לפני המלך בכתר מלכות, להראות העמים והשרים את יופיה, כי טובת מראה היא. ותמאן המלכה ושתי לבוא בדבר המלך אשר ביד הסריסים, ויקצוף המלך מאוד בחמתו ברבו. ויאמר המלך לחכמים יודעי הניתים, כי כן דבר המלך לפני כל יודעי דת ודין. והקרוב אליו קרשנה שתרד מטה תרשיש מרס מרסלה ממוכן, 7 שרי פרס ומדי רואה פני המלך, היושבים ראשונה במלכות. כדעת מה לעשות במלכה ושתי, על אשר לא עשתה את מאמר המלך אחשוורוש ביד הסריסים. ויאמר ממוכן לפני המלך והשרים, לא על המלך לבדו אבתה ושתי המלכה, כי על כל השרים ועל כל העמים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש. כי יצא דבר המלכה על כל הנשים להבזות בעליהן בעיניהן. ואומרם המלך אחשוורוש אמר להביא את ושתי המלכה לפניו, ולא באה. והיום הזה תאמרנה שרות פרס ומדי אשר שמעו את דבר המלכה לכל שרי המלך, וכדאי ביזיון בקצף. אם על המלך טוב יצא דבר המלכות מלפניו, וייכתב בדתי פרס ומדי ולא יעבור, אשר לא תבוא ושתי לפני המלך אחשוורוש, ומלכותה ייתן המלך לרמותה הטובה ממנה. ונשמע פתגם המלך אשר יעשה בכל מלכותו, כי רבה היא. בכל הנשים ייתנו יקר לבעליהן, למגדול ועד קטן. ויתבע דבר בני המלך והשרים, ויעש המלך כדבר ממוכן. וישלח ספרים אל כל מדינות המלך, אל מדינה ומדינה ככתבה, ואל עם ועם כלשונו, להיות כל איש שורר בביתו, ומדבר כלשון עמו.